איזה נופים. כאן ברמת הגולן. סביבי, אני אומר לך, נחכה שם לאגדה. יש שם נראה לי משהו קטורני. תשמע אחי, זה נוף שלא נופל מדרום אמריקה. כן, בספק שהארץ יפה. ממש יפה. אתה רואה טוב שטעינו אחי. כן. הייתי, לא טעיתי. אתה עושה את זה בכוונה, אני מכיר אותך. מה קרה? לא, האפקט עם המצלמה. תקשיב, נראה לי יש פה מעבר עכשיו של הנחל הזה, זה משהו... בוא ננסה לעשות את זה פה. מה אני אומר? מה? בוא נקצר? לא יודע, זה נראה לי משהו בסט. תראה, אני לא רואה את השבילים האלה פה במקום. לא, זה השביל הכחול בעצם. כן? כן, הנה, יש פה גם סימון, פשוט מתחבר לאותו דבר. אוקיי. בקיצור עליו. פה עלה בזרמה. מה? אין מצב, אחי, משהו פה עוד. מה? אין סיכוי. כן? ירידה תלולה מדי? זה משהו רגלי, אחי. כן? איזה באסה? אל תעשה אותה, כן? אז אתה רוצה לחזור לעין מימון?